מהו מחקר קליני באונקולוגיה? מחקר קליני באונקולוגיה הוא בעצם ניסיון לענות לשאלות מדעיות על מנת למצוא דרכים למניעה, לאבחון ולטיפול במחלות הסרטניות, ומחקר קליני הוא בעצם מבוצע על בני אדם. למה מחקר קליני בסרטן השד חשוב? קודם כל, בגלל שכמו ששמענו גם מדוקטור פריד, אחת מתוך שמונה נשים תחלנה בסרטן השד במהלך חייה, וככל שיותר נשים ישתתפו במחקר, מהר יותר ימצאו פתרונות לטיפול בסרטן השד. מטרת המחקר הקליני באונקולוגיה היא למצוא דרכים טובות יותר לאבחון ולמניעת הסרטן, וגם למצוא טיפולים חדשים על מנת למנוע הישנות המחלה או להקטין את הגידול, להאריך את החיים של החולים, לתת איכות חיים ולרפא את המחלה. בסופו של דבר זו השאיפה לריפוי המחלה. יש מספר סוגים של מחקרים קליניים. יש מחקר קליני טיפולי, יש מחקר קליני מניעתי, לגילוי מוקדם, לאבחון, מחקר לאיכות החיים של החולות עם סרטן השד, וגם מחקרים גנטיים, ואנחנו ניגע בכל מחקר ומחקר בהמשך. כדי לעשות מחקר טוב, צריך הסתכלות בעין בוחנת, צריך להסתכל על התופעות מסביב ולבחון אותם. פה זה קטע מציאור של בוטיצ'לי, ורואים את השלוש הגרציות, והגרציה פה זה בעצם אשתו של הצייר, ואנחנו רואים שהוא צייר בדיוק מה שהוא ראה. ואם אנחנו מסתכלים על השד של אשתו של בוטיצ'לי, אנחנו רואים שיש אודם וקצת התקשות בחלק התחתון של השד, ובאמת היא הובחנה עם סרטן שד אינפלמטורי או דלקתי. נעבור קצת על ההיסטוריה של המחקרים הקליניים. עוד בשנת 300 לפני הספירה ביוון העתיקה, הרופילוס מקלסדון, שהוא נחשב אב האנטומיה, הוא הראשון שהתחיל לשאול שאלות מדעיות. הוא תיאר את ההבדלים בדופק במחלות שונות. הוא תיאר למשל את ההבדל בין האורקים והברידים. אז אנחנו רואים שעוד בשנת 300 לפני הספירה יש לנו תיעוד של מחקר. אם אנחנו נתקדם בהיסטוריה, רואים שאביצ'נה, השם הלועזית, בעצם השם המקורי זה אבן סינה, הבן של סינה, בפרס העתיקה, באזור שהיום שייך לאוזבקיסטן, בסביבות שנת 1000 לספירה, הוא היה הראשון שהחל לעשות ניסויים ברפואה, והגה את הרעיון של מחקר קליני. והוא הראשון שכתב את הפרוטוקול המחקרי הראשון, זה נקרא The Canon of Medicine, והפרוטוקול המחקרי הראשון, יש בו כללים שתקפים עד היום, למשל את הכלל שאם נותנים תרופה ניסיונית שהיא תעזור יותר מאשר תזיק. שהתקדמו עם המחקרים הקליניים בהיסטוריה בשנת 1800, איך עשו מחקרים קליניים אז? הם זיהו תופעה מסוימת, ואז המציאו השערה או היפותזה, והחלו לנסות את זה ישירות על בני אדם. בשנת 1900, וולטר ריד, שהוא היה רופא צבאי שנולד בווירג'יניה בארצות הברית, הוא היה הראשון שבעצם חשב שצריך לשאול גם המטופל אם הוא מסכים לעשות עליו ניסויים קליניים, והוא בעצם כתב את הטופס הראשון של הסכמה מדעת, ואתם רואים פה בצד ימין, זה וולטר ריד, ובצד ימין אתם רואים שזה הטופס הסכמה מדעת הראשון מ-1900, מ-26 לנובמבר 1900, שבן אדם בשם אנטוניו בניניו, הוא חתם שהוא רוצה להשתתף במחקר על איזה טיפול בקדחת הצהובה. אז ראינו קצת בהיסטוריה איך התחילו ואיך התקדמו המחקרים הקליניים, איך עושים את המחקרים הקליניים היום. יש שני שלבים עיקריים במחקרים הקליניים. יש את השלב הפרה-קליני או השלב המעבדתי, ויש את השלב הקליני. בשלב הפרה-קליני יש מחקרים in vitro, שזה תרביות תאים ורקמות, ותכף אני אסביר קצת על כך, ו-in vivo, שזה בבעלי החיים. השלב הקליני הוא מחקר שעושים על החולים או המטופלים. נדבר קצת על השלבים הפרה-קליניים במעבדה. קודם כל צריך להשיג את התרופה או התכשיר.
לא כולם יודעים שבעצם 30% מהתרופות הכימותרפיות, המקור שלהם הוא צמחי. אם אנחנו מסתכלים על הטקסנים, הרי הרבה נשים בקהל קיבלו כבר את הטקסנים. הטקסנים מופקים מעץ שנקרא טקסוס ברוויפוליה, מזה גם השם של הטקסנים, זה עץ שגודל ביבשת האמריקה הצפונית והדרומית, זה העץ, ואנחנו רואים שבעצם הטקסול הוא מופק מקליפת העץ, והטקסוטר זה מהעלים של העץ. ויש עוד דוגמאות כאלה, למשל אירינותקן, זה מעץ בשם קמפטוטקה קומינטה. הנבלבין, זה בעצם מצמח שגודל גם בארץ, אבל הזן המסוים שהנבלבין מופק ממנו, זה בעצם, הוא גודל במדגסקר ובאודו. ולמשל גם האטופוזידו, ה-VP16, זה גם ממקור צמחי, ויש עוד הרבה דוגמאות. אז איך עושים את המחקר עם ויטרו? מה זה אומר עם ויטרו? ויטרו זה בעצם זכוכית. זאת אומרת, עושים מחקר על תאים ממירים ועל רקמות בצלחות מזכוכית או במבחנות מזכוכית. מפה באה המילה עם ויטרו. שמים את התאים הממירים ואת הרקמות, ואז מוסיפים תרופות מחקר בריכוזים שונים, כדי לראות איך התא הממיר מתנהג כשהתרופה באותה צלחת איתו. אחרי שהגענו למסקנה שתרופה מסוימת עובדת על התאים הממירים ועל הרקמות בתוך הצלחת, in vitro, עוברים למחקר פרקליני, עדיין אנחנו בשלב של המחקר המעבדתי, כן? המחקר הפרקליני in vivo. In vivo פירושו בגוף חי. ומתחילים קודם על חיות, קודם כל חיות קטנות ואחר כך חיות גדולות. ומה שעושים, משתילים גידולים בבעלי חיים, ואז מנסים תרופות שונות בריכוזים שונים, ומנטרים את תגובת המחלה, וגם מנטרים את תופעות הלוואי בחיות. כשהגענו למסקנה שהתרופה כן עובדת וכן עוזרת בחיות, אז אנחנו עוברים למחקר הקליני, לשלב הקליני של המחקר, והמחקר הקליני גם כן יש לו מספר שלבים. יש שלב 1, שלב 2, שלב 3, שלב 4 או פוסט מרקטינג, ותכף אני אסביר כל שלב ושלב. המחקר קליני שלב 1, מה בודקים? בודקים את ההשפעה של התרופה על גוף המטופל, וגם קובעים את המינון המקסימלי הבטוח שאפשר לתת למטופל, וצורת מתן התרופה, למשל אם נותנים תרופה דרך הווריד, האם זה בטפטוף איטי, האם זה בטפטוף מהיר, ומה התופעות הלוואי. מי בדרך כלל משתתף במחקר הקליני שלב אחד, זה בדרך כלל חולים עם סרטן מתקדם שלא יגיב לכל הטיפולים הסטנדרטיים, ואז אין לנו עוד מה לתת להם, ואז מנסים תרופה חדשה לראות איך זה עוזר. בדרך כלל בשלב הזה המחקרים משתתפים מספר מועט של חולים, בין 15 ל-30 חולים. ברגע שהגענו למסקנה איזה מינון תרופה אפשר לתת בבני אדם, עוברים למחקר קליני שלב 2, כאשר הוא בודק השפעת התרופה על המחלה. בדרך כלל משתתפים פחות מ-100 מטופלים בשלב 2 של מחקר קליני, ו בודקים אם הטיפול עושה באמת את מה שמצפים ממנו. אין השוואה עם טיפול אחר. יש זרוע מחקרי אחד שנותנים את הטיפול שאנחנו רוצים לבדוק. ברגע שהגענו למסקנה שבאמת הטיפול עזר ועשה, נגיד אם לחולה יש גידול ואנחנו רוצים להקטין את הגידול ל-50%, אז רואים שהתרופה כן עשתה את זה, אז עוברים למחקר קליני שלב 3. המחקר קליני שלב 3 בודק אם תרופת המחקר טובה יותר מהטיפול הסטנדרטי המקובל. או במקרים מסוימים משווה את הטיפול עם הפלסיבו. מה זה הפלצ'בו? מה שאנחנו קוראים פלצ'בו, פלסיבו, זה בעצם תכשיר שאין בו תרופה פעילה. נגיד אם נותנים, כמו שעשינו את המחקרים בתחילת שנות ה-2000 עם ההרספטין, לראות אם זה עוזר, אז נתנו לחצי מהמטופלות הרספטין ולחצי סתם מים, אז זה הפלסיבו. אבל אנחנו משתמשים בפלסיבו רק אם אין עדות למחלה. למשל חולות שכבר הבריאו ואנחנו נותנים טיפול רק כדי להקטין את הסיכון שהמחלה תחזור. הרי אם יש גידול אקטיבי אנחנו לא ניתן סתם מים, ניתן תמיד תרופה.
אז במחקר קליני שלב 3 לחולים יש סיכוי שווה להיכנס לזרוע אחד מהשתיים או יותר של המחקר, כי זה יכול להיות שתי זרועות, 3-4 זרועות. ובדרך כלל משתתפים ב-100 לאלפי חולים. המחקר קליני שלב 3 יכול להיות אקראי או לא אקראי, יכול להיות עיוור או לא עיוור, או יכול לכלול פלסיבו או לא. מה זה מחקר אקראי? מחקר אקראי או רנדומלי, במחקר הזה זרוע אחת מקבלת את הטיפול הסטנדרטי, וזרוע השנייה מקבלת את הטיפול הניסיוני, כאשר לחוקרים יש סיבות מדעיות לחשוב שהוא טיפול טוב יותר מהטיפול הסטנדרטי. מה זה רנדומיזציה? הרנדומיזציה זה בעצם הגרלה. לוקחים מטופלים, ואז כמו בהגרלה המחשב משייך אותם לקבוצת המחקר, זאת אומרת התרופה המחקרית או התרופה הסטנדרטית. אז הרנדומיזציה זה בעצם, אנחנו רואים פה שזה, הנה המטופלת, המטופל מספר 1, 2 זה בקבוצה הזאת, פה זה 3, פה זה 4, פה זה 7, 8, 9, זה ממש הגרלה. למה רנדומיזציה חשובה? בגלל שכל קבוצות המחקר יהיו יחסית דומות, ואז הרנדומיזציה מסלקת את האפשרות של עדיפות הרופא לכלול חולה בקבוצה מסוימת. כי הרי אם הרופא יראה מטופלת שמרגישה קצת יותר חלשה, שיש לה מחלות רקע כמו סכרת, יותר לחץ דם, אז אולי הוא יגיד למה לי להתחיל את התרופה החדשה עם המטופלת הזאת, אולי נשייך אותה לטיפול הסטנדרטי, וזה לא טוב מבחינה מדעית. צריך, הרנדומיזציה זו הדרך הכי טובה להוכיח את היעילות הטיפול. צריך פשוט לחלק את המטופלים כדי שבשתי הזרועות יהיו גם חולים עם מחלות רקע וגם חולים יותר בריאים. מה זה צורה עיוורת ולמה היא חשובה? המחקר העיוור הוא, או הבליינדד, דאבל בליינדד, זה שעד סוף המחקר לא המטופל ולא הרופא יודע לאיזה קבוצת מחקר שייך המטופל. זאת אומרת, רק בסוף המחקר אנחנו נדע מי קיבל את התרופה הניסיונית ומי קיבל את הטיפול הסטנדרטי או הפלסיבו. הצורה העיוורת מסלקת גם את החלק הפסיכולוגי בדיווח תופעות לוואי. הרי מטופלת שתקבל טיפול, אז מן הסתם היא תרגיש קצת יותר עייפה, ידמה לה שיש קצת יותר בחילות, אז אולי הדיווח הוא לא ממש הכי נכון והכי אובייקטיבי, וגם כל המטופלים ממשיכים במחקר עד לסגירתו. כי אם מטופלת תדע שהיא מקבלת סתם מים, אז למה לה לבוא כל 3 שבועות לקבל מים דרך הורידים, זה לא התרופה? אז המחקר הוא לא יאמין ולא יהיה טוב אם לא כל המטופלות משתתפות עד לסגירת המחקר. אחרי שראינו שבמחקר שלב 3, אלה בעצם המחקרים שהם הכרחים כדי לרשום תרופה. התרופה לא תירשם כתרופה אם לא עברה את כל השלבים האלה, כולל מחקר שלב 3, רנדומלי בצורה עיוורת. אז יש את המחקר הקליני שלב 4, זה לאחר שהתרופה אושרה, זה נקרא פוסט מרקטינג, ומה עושים בשלב 4? אוספים מידע נוסף על תופעות הלוואי, יתרונות, צורת מתן אופטימלית של הטיפול, ובמחקר הזה זה מאות עד עשרות אלפי מטופלים, כל מי שמקבל את התרופה אחרי שהיא אושרה, זה בעצם, זה לא שמשתתף במחקר, אבל בעצם אנחנו מסתכלים על תופעות הלוואי ומה שהמטופל מדווח. מי מעורב במחקרים הקליניים? יש צוות רב, יש רופאים מומחים ומתמחים, מתאמי מחקר, אחיות, פיזיקאים וטכנאי קרינה ורנגן, סטודנטים, עובדות סוציאליות ופסיכולוגים, בעיקר במחקרים של איכות החיים, וגם הגוף האחראי של המימון, שנותן את האחראי על המימון והמוניטור של המחקר. בדרך כלל הרופאים המומחים ומתמחים ומתאמי מחקר, הם חייבים לעבור קורס שזה נקרא GCP או Good Clinical Practice, ובקורס הזה לימדו אותנו בדיוק איך לעשות את המחקרים בצורה הכי נכונה. אז איך עושים את המחקר הקליני? כותבים את הפרוטוקול, כשמגיעים, יש לנו רעיון לעשות מחקר קליני, כותבים את הפרוטוקול, כותבים את הקווים המנחים המדעיים, למה אנחנו חושבים שחשוב לעשות את המחקר הזה, וחשוב לבדוק את התרופה המסוימת, מה מטרת המחקר, כמה מטופלים יכלול המחקר, מי יכול להשתתף במחקר, הרי לא כל מי שרוצה יכול להשתתף, למשל אם אנחנו עושים מחקר על טיפול הורמוני בסרטן השד, אז צריך שיהיו רצפטורים חיובים, כי הרי הטיפול ההורמוני לא עוזר, אז צריך לעשות הבדל בין חולות עם רצפטורים
פקטורים חיובים או שלילים. צורת המחקר, או הוא עיוור, או הוא עם רנדומלי, ברנדומיזציה, בהגרלה, כמה זמן יערך המחקר, איזה מידע יאסף מהחולים, ובטח את המסקנות הצפויות בסיום המחקר, או מה שנקרא באנגלית ה-end points. אחרי שכתבנו את הפרוטוקול, אז צריך לאשר את המחקר. אז יש תהליך ארוך של אישור המחקר הקליני. קודם כל יש ועדת הלסינקי של בית החולים, זה נקרא הלסינקי עקב אמנת הלסינקי, שזה היה ב-1960 ומשהו, שאז קבעו את העקרונות האתיים של המחקר. אחרי האישור הזה צריך אישור של הנהלת בית החולים, אחרי שיש לנו אישור המקומי של הלסינקי ושל הנהלת בית החולים, עובר לוועדת למשרד הבריאות, לאישור ועדה במשרד הבריאות, ובוועדה במשרד הבריאות יושבים רופאים מומחים בתחומים שונים, לפחות שני אונקולוגים, אבל גם רופאים בתחומים שונים, למשל כמו מומחים בסכרת, מומחים בלחץ דם וכדומה, מומחים בטוקסיקולוגיה, בפרמקולוגיה קלינית, וגם רוקחים בכירים. זאת אומרת, התהליך האישור הוא תהליך שהוא לוקח בין חצי שנה לשנה, לפעמים אפילו יותר. אחרי שיש לנו את כל האישורים, כולל אישור של הסופי של משרד הבריאות, אז מתחילים את הגיוס החולות במחקר. צריך קודם כל לזהות את המטופלות המתאימות למחקר, וגם אחר כך צריך לספר למטופלת את מאפייני המחקר, את היתרונות, את החסרונות, את תופעות הלוואי של הטיפול המחקרי, מספר הביקורות והבדיקות שתצטרכנה לעבור המטופלות, על הצורך בהתמדה במשך המחקר, אך גם על הזכות של המטופלת לצאת מהמחקר מתי שתרצה לעשות זאת. ואחר כך צריך לחתים על טופס הסכמה מדעת, שהוא קצת יותר משוכלל מהטופס שראינו ב-1900 מהרופא וולטר ריד בארצות הברית. מאוד חשוב זה שמירת זכויות החולה. תמיד אנחנו מקפידים על זה. זה מופיע גם בטופס הסכמה מדעת, אבל אחר כך יש ביקורת מדעית, יש ועדת אישור הלסינקי כפי שהזכרתי, יש אישור הנחלת בית החולים, יש ניטור בטיחות המחקר. אחרי שהתחלנו את המחקר, יש מוניטור שמגיע כדי לוודא ששומרים על זכויות המטופל. אנחנו צריכים למזר את הנזקים ולשמור על הפרטיות של נתונים של החולה. וגם לפעמים זה מגיע לעצירת המחקר במידה ותופעות הלוואי עולות על היתרונות של הטיפול, או במקרה שלא משיגים את היעילות הנדרשת. יש שלושה עקרונות מוסריים עיקריים שאנחנו מאוד מקפידים, זה הכבוד למטופל, לכבד את רצונה של החולה, ניגוד פוטנציאלי בין טובת החברה וטובת המטופלת, אנחנו צריכים לדעת שזה טובת המטופלת קודם כל ואחר כך טובת החברה, וגם טיפול הוגן ושווה לכולם, הן מבחינת היתרונות וכן מבחינת הסיכונים של המחקר. פה זה עוד תמונה של בוטיצ'לי, הלידה של ונוס, רואים שגם הציירים התעניינו מאוד בשדיים בזמנו. עכשיו יש לי שאלה בשבילכם, איזה אחוז של מטופלים משתתפים במחקרים קליניים באונקולוגיה? לא רק בסרטן השד, באונקולוגיה. איזה אחוזים אתם חושבים שמשתתפים? תזרקו מספר. אז שמעתי מ-70 עד ל-5%. אז פחות מ5% מחולי הסרטן משתתפים במחקרים קליניים. בארץ זה אחוז פחות יותר מאשר בארצות הברית. בארצות הברית משתתפים יותר ובאירופה עוד יותר. זאת אומרת, זה באירופה, ארצות הברית, ואנחנו ככה באחרונים, וזה לא ממש לכבודנו. למה? עכשיו אנחנו נסביר. יש סיבות. מה הסיבות לאחוז הנמוך? יש סיבות מצד הרופאים, קודם כל. לא כל הרופאים מודעים לקיומה של כל המחקרים. יש רופאים שמטפלים טוב ויפה מאוד בחולות, אבל הם לא יודעים שקומה מעל מתקיים מחקר כזה, כי הם פחות מתעניינים במדע. יש רופאים שמרנים שחושבים שהטיפול הסטנדרטי הוא הכי טוב, לא צריך לנסות טיפולים חדשים, וברוך השם שאין הרבה כאלה, כי האחרת לא היינו מתקדמים בכלל ברפואה, היינו נשארים במאה ביניים.
וגם הסיבה העיקרית שאני חייבת לציין אותה מצד הרופאים, זה שלא רוצים להתעסק בניירת הרבה שצריכים למלא, בדיווחים הרבים. הרי לעשות מחקר קליני זה דבר לא פשוט בשביל הרופאים, זה לשבת שעות מעבר לשעות העבודה, ולעבור על כל התיקים, ולעבוד על כל הדיווחים, וסך הכל יש לנו כמובן עזרה מהאחיות, מתאמות מחקר, אבל סך הכל האינסנטיב של, הרופא, אם יש אינסנטיב זה שהוא יכתוב אולי מאמר עם התוצאות, ואם הוא יפרסם את התוצאות גם לנסוע לאיזה כינוס בחול, אבל זה עבודה כל כך רבה שאם באמת אתה לא אוהב את המדע ואתה לא מתעניין בהתקדמות הרפואה, באמת לא שווה לך לעשות את זה. אז בגלל זה רק אלה שבאמת מתעניינים במדע עושים מחקרים קליניים, וברמב"ם לשמחתנו יש הרבה כאלה. מה הסיבות לאחוזים הנמוכים של השתתפות במחקרים מצד המטופלים? לא בדיוק יודעים במה כרוך מחקר קליני, ואני מקווה שההרצאה שלי קצת תבחיר את העניין הזה. יש בעיה להגיע לבית החולים בתאריכים ספציפיים לפעמים. זאת אומרת, הם לא יכולים, המחקר הוא די מחייב לבוא בתאריכים ספציפיים, לבוא לבדיקות, לבוא לטיפולים בתאריכים מסוימים, לבדיקת רופא. לא כולם יכולים גם לעמוד בהוצאות התחבורה. יש כאלה שלא רק התחבורה, גם הפסד יום עבודה, כי יש כאלה שעובדים ומפסידים יום עבודה. עכשיו יש מחקרים שמשלמים בעד זה, אבל יש הרבה מחקרים, רוב המחקרים לא נותנים תגמול כספי לתחבורה ולהפסד יום עבודה, אבל הסיבה העיקרית היא שהמטופלים חוששים מהמחקר הקליני. הם אומרים, אנחנו לא רוצים להיות שפני ניסיון, וזה חבל שכך, בגלל שאני חוזרת ואומרת, כשעושים מחקר תמיד אנחנו מוודאים שהתרופה שאנחנו נותנים היא לא פחות טובה מהתרופה הסטנדרטית, וחושבים שאפילו יותר טובה. זאת אומרת, זה באמת לטובת המטופל. אני אגיד את היתרונות והחסרונות של המחקר הקליני בגדול. אני אתחיל עם החסרונות האפשריים בהשתתפות במחקר. החיסרון האפשרי זה שאם המטופלת נופלת בזרוע של פלסבו, אז היא לא תקבל את תרופת המחקר, אבל אנחנו כדי לעשות מחקר רציני מדעי חייבים לכלול, זאת אומרת יש חצי יקבלו את התרופה וחצי לא. גם בזרוע הטיפולית ייתכן שהתרופה הניסיונית לא יעילה יותר מהטיפול הסטנדרטי, אבל בטוח לא פחות יעילה. וגם עוד חיסרון שבעצם יש כאלה שרואים את זה כיתרון, זה ביקורות ובדיקות נוספות שיכולות להכביד על החולה. אז אלה פשוט הסיבות העיקריות. מה היתרונות של השתתפות במחקר? החולות מקבלות טיפול יעיל לפחות כמו הטיפול הסטנדרטי, כפי שאמרתי. יש מעקב יותר קפדני על ידי יותר גורמים, יותר עיניים מסתכלות על הבדיקות דם, המעקב הוא יותר צמוד. ועוד סיבה שלא מבוטלת זה שהמטופלת בעצם לוקחת פיקוד על הבריאות שלה. כי היא לא סתם יושבת ומחכה לראות האם המחלה תחזור או לא תחזור. יש מחקר, יש סיכוי להוריד את הסיכון שהמחלה תחזור, אפילו באחוזים בודדים, אז אני עושה משהו בשבילי. אני הולכת ואני משתתפת במחקר הזה. וגם אלה שיש להם מחלה פעילה. אני לא סתם מקבל מה שקיבלו לפני 30 שנה, אני רוצה לנסות משהו חדש. אם זה לא פחות טוב, אז בטח אני ארצה את זה. אז זה גם כן יתרון של השתתפות במחקר. אם הטיפול החדש מתברר שהוא יעיל יותר, אז המטופלות בזרוע המחקרי הרוויחו סך הכל. ועוד סיבה שהיא חשובה, שהן תורמות להתקדמות הטיפול בסרטן, להתקדמות המדע, ועוזרות לדורות הבאים. ואני אגע קצת במחקר הגנטי, למשל במקרה הזה. אני עבדתי בשלוש יבשות, גם באירופה, גם בארצות הברית וגם בישראל. ואני ראיתי את ההבדלים גם בתרבות. סך הכל בארץ הן הכי חוששות, המטופלות בארץ הכי חוששות ממחקר קליני מכל מה שראיתי בעולם. ולמשל, אם אני עושה מחקר גנטי ואני אומרת שצריך לתת דגימת דם, אז היא אומרת, ומה זה יתרום לי? אז אני אומרת, אנחנו לא נדע את התשובה, אולי נדע עוד 10 או עוד 15 או עוד 20 שנה, כי מחקר גנטי זה סיפור ארוך, ורוצים לעשות את הקשר בין הגנטיקה ולתופעות שונות במחלה, אבל את תעזרי לדורות הבאים, כי הנה, גם שאנחנו יודעים היום למשל על BRCA,
מה שקוראים ברקה פופולרי, על הגן הזה, אם אנחנו יודעים את השכיחות של המחלה בשחלות, או של המחלה בשד, זה בזכות המטופלות שיהיה להם בריאות, שלפני 20 שנה ו-30 שנה הם השתתפו במחקרים, וכך יש לנו תשובות היום. ואנחנו גם צריכים להיות מציאותיים, עם כל הצער, אנחנו יודעים שחלק מהנכדות וילדות של הנכדות שלנו תחלנה בסרטן השד, כי אחת מתוך 8 מקבלות סרטן שד. אז אם לא עוזרים לנו כיום, אז נעזור לצאצאים שלנו. פה אנחנו רואים גם שטינטורטו, שהוא צייר אחר, גם הוא התעניין בשדיים, בנוסף לרופאים. ואז בקצרה, ככה, בדקות אחרונות, אני אזכיר את המחקרים הקליניים בסרטן השד ברמב"ם, וזה לסבר את האוזן, אין זמן להסביר כל מחקר ומחקר, ואם אתם מתעניינות, אז תשאלו את האונקולוג שלכם, כי הוא בטח איתה. אז ברמב"ם עושים מחקרים חמותרפיים, בחמותרפיה, בטיפולים ביולוגיים, טיפול קרינתי ומחקרים גנטיים, טיפול הורמוני וגם כן מחקרים לאיכות החיים. מה המחקרים הקליניים שרצים כרגע, שאפשר להשתתף כבר? זה טיפול בנרטיניב. נרטיניב זה תרופה כמו הרספטין, אבל חושבים שאולי היא קצת יותר טובה או היא מוסיפה. אז זה טיפול בנרטיניב לאחר סיום שנת הטיפול בהרספטין כטיפול משלים. אז מי שכבר סיימה את השנה של טיפול בהרספטין, אז יש אפשרות לתת כדורים שנקרא נרטיניב לשנה נוספת, ואנחנו בודקים לראות האם זה טוב יותר מאשר רק הרספטין בלבד. טיפול בנרטיניב וטקסול בהשוואה וטיפול בהרספטין וטקסול בחולות עם סרטן שד גרורתי. האם יש גרורות, אז לראות האם הנרטיניב בשילוב עם הטקסול הוא טוב יותר מההרספטין בשילוב עם טקסול. טיפול בנבלבין ועוד תרופה שעוד אין לה שם, זה רק אותיות ומספרים, בהשוואה לטיפול בנבלבין והרספטין, גם כן כדי להשוות את התרופה הזאת להרספטין. כל אלה זה מחקרים שלב שלוש. טיפול בארביטוקס וציספלטין בחולות עם כל הקולטנים שליליים, מה שאנחנו קוראים טריפל נגטיב. יעילות ובטיחות האולפריב, אולפריב זה תרופה ביולוגית במחלה מתקדמת בחולות נשאיות גן ה-BRCA. טיפול באבסטין וכימותרפיה בצורה מטרונומית במשולב עם מעכב קוקס 2 וביספוספונט. וגם יש מחקרים קליניים בטיפול הקרינתי. הטיפול הקרינתי, למשל, נותנים טיפול קרינתי משלים לאחר כריתת שד. אז בודקים עכשיו אם טיפול קרינתי משלים לאחר כריתת שד בחולות עם סיכון בינוני להישנות המחלה הוא טוב, כמו שחולות שעברו קריתה חלקית של השד. הקשר בין מוטציה בגן ה-ATM, זה גן, הטקסטיל אנג'קטזיה מוטייטית, זה נקרא, שהוא קשור לתופעות אוריות בחולות, הוא יכול להיות קשור לתופעות אוריות בחולות שמקבלות קרינה לשד, אז הקשר בין הגן הזה ותופעות הלוואי האוריות, זה המחקר הגנטי שרץ אצלנו, קרינה מונעת לשד הבריא בחולות נשאיות גן ה-BRCA, קרינה חלקית מואצת בשיטת תלת מימד לעומת טיפול קרינתי סטנדרטי בחולות עם סיכון נמוך להישנות, וגם יש טיפולים הורמונים ואחרים שאנחנו בודקים, למשל את תפקיד דיכוי השחלות ותפקיד הטיפול בארומזין בחולות לפני גיל הבלוט. טיפול בסטימובק, שזה כמו חיסון, בשילוב עם טיפול הורמוני בהשוואה עם טיפול הורמוני בלבד, זאת אומרת להוסיף את החיסון הזה לטיפול ההורמוני בגיל הבלוט בחולות עם מחלה מתקדמת מקומית או מחלה גרורתית. טיפול על ידי דנוסומב בהשוואה עם פלסיבו כטיפול משלים. דנוסומב זה גם טיפול ביולוגי כמו ההרספטין, עובד קצת אחרת, אבל זה מאותה קבוצה. ושורה תחתונה זה שחשוב מאוד לבצע מחקרים בסרטן השד, לא רק בשבילנו, גם בשביל הדורות הבאים. בדיוק כמו שהתינוקת המקסימה הזאת על החולצה שלה כתוב, אנא תמצאו ריפוי לסרטן לפני שיצמחו לשדיים. תודה רבה.